חיפשנו שם, חיפשנו לוגו. התחלנו להיפגש בסלון של הבית שלי. צעירים תאוזתנים וחצופים. בלי תקציב, בלי יותר מדי ניסיון בתחום הזה. אבל הרגשנו שאנחנו הולכים לעשות דבר גדול. ארבעה עובדים, לא כולם בשכר אפילו. הייתי האישה הראשונה. מאות אלפי סטודנטים. זה הדבר אדיר, כל המדינה דיברה על זה. עם אלפי מתנדבים. לא פנטזנו, נשפיע כמו שאנחנו משפיעים היום. זה לא ברור, זה הצליח, זה הצליח. אם תרצו, הרבה מעבר לחלום שלי. הבעיה היא בעיה קונספטואלית. עם ישראל הפסיק לרצות. דברי שאתה לא רוצה. נשחק הרעיון של צדקת הדרך, של האמונה בצדקת הדרך. האם מה שאנחנו עושים פה שווה את זה? ואני הרגש שזה שווה את זה. מילה ציונות הייתה מילה שאנשים לא התפארו, לא אמרו בכל רם, משהו היה חסר. אנשים כמונו, הקול שלהם לא נשמע כמעט בזירה הציבורית. הייתה הרגשה של פחד. רונן אמר לי, תשמע, יש לנו פגישה באוניברסיטה העברית, תבוא, יהיו מלא אנשים. דברים עוד היו די ארטילאים, אבל דבר אחד לא היה ארטילאי, ושיש לנו את היכולת לעשות את זה. יש איזשהו וקום, יש חוסר בתנועה ימנית, ציונית, צעירה. זו תקופה שאין בה רגבים, ואין בישראל שלי, ואין בה שומר החדש. לא היה פייסבוק, לא היה טוויטר. אנחנו לבד מול כולם. תראה, קודם כל היה לנו מוסד נורא מיוחד בהתחלה, זה בכלל היה הבית של שורקה. אשתי הייתה יודעת בדיוק איזה קפה זה אוהב, ואיזה עוגיות זה אוהב. כך מצאנו איזה כוך בדירה בגבעה הצרפתית שהיינו בו כמה שנים. דירת סטודנטים, קומה מינוס אחד. אתה עושה הכל בידיים, ואתה עושה הכל לבד, ואתה לא מביא תקציבים מאירופה. לפני שהתחלתי את הבעילות באמצעצוע, הציונים שלי בתואר ראשון היו יותר גבוהים. בן היה צועק לי מהחדר, לכמה חודשים יש לנו להתגלגל. אני זוכר את הפעם הראשונה שהלכנו לאוניברסיטה ועמדנו בדוכן, זה היה באוניברסיטה העברית. וכך מדי פעם בא מישהו ככה לוחש באוזן, כל הכבוד לכם. בהתחלה הפקנו עיתון מסוים שחילקנו באוניברסיטה. והיינו עוברים אוניברסיטה, מולם, כיתה, 15,000 עותקים, חילקנו את כולם. בשנה הראשונה הצלחנו לעשות שינוי די משמעותי בהר הצופים, ארבעה קמפוסים, שנה אחר כך היינו בארבעה אוניברסיטאות. האתגר זה היה להביא עוד נשים לאם תרצו, עכשיו זה אפילו לא נושא. אחד הפעילים היוצאי דופן שיצא לי להכיר זה מתן פלג. אני זוכר שביום של החתונה שלו עוד חילק פליירים עם אשתו. אז הייתי סטודנט באוניברסיטת חיפה, אשתי ואני עוד לפני שהתחתנו, החלטנו שאנחנו נקדיש את החיים שלנו לציונות ולמדינת ישראל. הארץ עשה לנו כתבת שער על אם תרצו, כתבה, איזה בדיחה כזאת. ובשלב מסוים אתה רואה את המהפך, כאילו, הפשיסטים באים לחסל את המדינה ולהכניס אותנו למחנות וכו' וכו'. היינו במשרד, 2-3 לפנות בוקר, זה היום לפני יציאת הקמפיין נגד הקרן החדשה לישראל. זה היה קמפיין דל תקציב. עם 100,000 דולר פחות או יותר, יוצאים להילחם מול מפלצת של 30 מיליון, אנחנו נשכב על הגדר כי זה מספיק חשוב שעם ישראל ידע מה זה הקרן החדשה. ופתאום ארז אומר, אני לא יודע אם אתם קולטים, אבל מחר אנחנו הופכים לעמותה, כולם ידברו עליה מחר. יומיים אחר כך הבנתי מה הוא אמר. שמפה ואילך, להגיד שאתה מאם תרצו, זה כבר היה חידה מובחרת. הקמפיין הזה חשף את הקרן האמריקאית, את הקרן הזרה הזאת. הציבור בישראל הכיר אותה, הפוליטיקאים הכירו אותה, התקשורת הכירה אותה. משט המרמרה, זה היה חתיכת אירוע. אלון שוורצר הוביל ביד רמה. ניב גורדון וחבריו המרצים והמתרגלים, מפגינים, ארדואן, יא חביב, אודרופ תל אביב, חיילי צה"ל רוצחים. החלטנו להרים הפגנה, ככה תמיכה בחיילי צה"ל ובעד מדינת ישראל. בסדר, הגיעו לשם משהו כמו 1,000 סטודנטים. עם כמה לייקים בפייסבוק זה נהיה הפגנת האלף, אנחנו קוראים לזה. 1,000 חבר'ה עם דגל ישראל, אל ישראל וקריאות כאלה, ואתה אומר, כאילו, אתה אומר מדהים. התנועה עצמה היא לא באה מאנשים מבחוץ שבאו, כמו אנשים כמו מתן וכמו אלון. הם משקפים את ה-DNA של התנועה, זה העוצמה הכי גדולה של התנועה. תמיד אני אומרים רונן וארז, אז ככה, מתן ואלון, לא סתם לבן שלו קוראים אלון, זה על שמי לא. אנחנו יצאנו לקמפיין השתולים כדי לבקע את החומה של הממשלות הזרות. אתה לא יכול להיות עדין שאתה מכה בגוף או באדם שמכפיש את מדינת ישראל. הם שתולים, הם לא משלנו, זה לא אג'נדה אותנטית. הקמפיין הזה זה קמפיין שהיה צריך לצאת בדיוק כמו שהוא יצא, באותם עוצמות. פתאום נפל לאנשים האסימון של מה זה מימון של ממשלה זרה וכמה זה רע לחברה הישראלית. זה מרחיק לכת, זה לא יכול להיות לפני קמפיין השתולים. התוכניות למחשבה ציונית שלנו, שחרכו את הקמפוסים עם גיא בכור, מוטי קידר, קרון אייגליק. מיטב המרצים, תוכנית האקדמית הבלתי פורמלית הגדולה בישראל.
מדינת ישראל בלי אם תרצו, זה מדינה שהאקדמיה בה תוקפת בלי סוף, וכולם חושבים שזאת הנורמה. רחובות, כן, על השם של יאסר ערפאת, שינוי התקווה. צהל לא היה משנה את הוראות הפתיחה באש בצהלים. ולאחרונה הסנגוריה הציבורית הודיעה שהיא תצמיד למשפחות שכולות, עורכי דין, בלי אם תרצו, גם אין עשרות ארגונים שבאו אחריהם. אני באמת מנסה לדמיין את כל החשיפות של אם תרצו בה בשנים האחרונות, ומה קוראים לו אם תרצו? החברה הישראלית ללא אם תרצו, זאת חברה עם גב הרבה פחות זקוף, ועם ראש הרבה יותר למטה. לראשונה אז גרמנו לצד האנטי-ציוני להיות זה שמגיב. התאגיד הזר, הקרן החדשה, נמצאת בצלילה. לכן אני חושב שבלי אם תרצו, זאת מדינה פוסט-ציונית. תראה, התפקיד של אם תרצו בספירה הציבורית הוא תפקיד מאוד מאוד מורכב. אם תרצו היא הסיירת מטכ"ל של התודעה. לקחת אנשים שיש להם צורך בוער לבוא ולשנות, ולתת להם את המקום הזה באמת לבוא ולשנות. דרך מערכות המשפט, דרך מערכות התרבות, דרך מערכות הפוליטיקה, דרך מערכות ההנהגה, דרך כל רחוב ונדבך. לראות את הפירות, לראות באמת תעשיית סרטים ציונית. היית רוצה שעוד 5 שנים יהיה קומה שלמה באיזה בניין של רק סומר, אה? קמפיינים, חשיפה, ועשה טוב. אגף שלם, קומה שלמה, שרק מנגישה אל החברה הישראלית את הדרך לתרום ולקחת חלק. ותמיד כשלומדים היסטוריה, חושבים שהשפעה עושים אנשים מאוד חשובים, או הרבה כסף. מעט אנשים עושים שינוי מאוד מאוד גדול. העניין של הציונות זה לא הגענו, הקמנו מדינה ועכשיו אפשר להשכב על הגב. הסימה הזאת לא נגמרת והיא לא תיגמר. אם תרצו, הפכה להיות משהו שהוא מאוד מאוד חזק, כי הוא נתמך בחברה הישראלית, באהבה של החברה הישראלית. אתה רואה, אנשים אוהבים אתכם, כל הכבוד, אתם המלאכים של עם ישראל. וזה יוצר כמו מגן של אהבה כזה לפעילות שלנו, וזה עושה אותנו מאוד מאוד חזקים. זה משפחה, זה להיות בברית ולהיות בחתונות. 6-7 זוגות של אם תרצו מתחתנים, וילדי אם תרצו כבר נמצאים בעולם הזה, זה מדהים. אם תרצו בעצם עברה מחשיפה לשינוי מציאות, קונקרטי, דברים מדידים, לחץ על מקבלי החלטות, לעשות עם זה משהו. אני מאמין ביכולת של אם תרצו לשנות את המהלך ההיסטורי של עם ישראל. אם היה לנו 5 שנים ראשונות של צמיחה וחמש שנים שניות של השפעה, 5 שנים הבאות שלנו הם יהיו של הכרעה. כאילו יש אור ויש צל, צריך להבין שיש גם צל להתמודד איתו. זה פרובוקציה, זה לא דגל ישראל. דגל ישראל זה פרובוקציה? אבל זה דגל ישראל. את המציאות אפשר לשנות. אנחנו אנשים שאוהבים את המדינה, אוהבים את הילדים שלנו ואוהבים את העם שלנו, אנחנו חייבים לקחת חלק, ואפשר, זה אמיתי, אפשר לעשות, אפשר לשנות. אבא שלי פעם אמר לי, תלי הצהוב, אנחנו כבר הורדנו. לא לפחד.